מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. זה סרטון שעשיתי בו בעצם אליט אחד בשידור. אני אראה לכם בעצם את השישה משחקים האחרונים שלי. כל מי שאוהב את זה וישמח לראות את זה בהמשך, שייתן לייק וסאב ותפעילו את הפעמון. אוהב אתכם, תהנו מהסרטון כוכבים. What the fuck? מה? לא מאמין, הוא מופיע באתר. טוב, תסלחו לי, אני חייב לשים לי שירים, אחרת אני לא אין לי מה למכור פה. זהו, הפסדתי. אני אסביר לכם גם למה. זה לא אמור להיכנס. בחיים זה לא אמור להיכנס. יש! אימאלה, אני לא מאמין! יואו, למה לא שמת לי את זה, אימאלה? יואו, יואו, אלוהים, למה לא שמת את זה? יואו, יואו, יואו! יאללה אלוהים, תן לי לקחת את זה! תן לי לקחת את הפנדל הזה! יש! מספר... לא, מה זה הריבים האלה? מה קורה פה היום? לא מאמין, אני נגד סוקרטיס! יאללה, אני לא מאמין שאני נגד סוקרטיס. וואי, אני שונא לשחק נגד סוקרטיס. הוא תמיד עוד מפקיע נגדי גול הסוקרטיס הזה. דקות לא טובות. לא מאמין. למה תמיד מסרטנים אותי? למה כזה גולים מסריחים? למה ואני מחטיץ את שני? יואו, עוד פעם רשום על המשחקים האלה, הפסד באלוהים. אוי, נו באמת. גדול, דסאי. בוא לדאבל. קרוץ את שני!
הנה, הנה זה בא. איזה סרטן, איזה... באמת, באמת שזה סרטן, באמת. באמת, לא רוצה להגיד את המילה הזאת, אבל באמת שהמשחק הזה מסורטן מכל הגוף לקבל כזה גול שאני חוטף לו וזה חוזר אליו. אני יכול לשבור משהו, באמת, אני משתגע מזה. איך אני שונא את הקבוצות האלה, מסי טוטי, אני שונא את הקבוצות האלה כל כך. לא, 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 כל האמצע שלי, כל האמצע שלי! לא, לא, לא! לא, לא, ידעתי, ידעתי עוד לפני ההתקפה, ידעתי, ידעתי! איזה שחקן נאצי! ידעתי, נשבע לכם שידעתי! לא מאמין, שרוק, בבקשה, מתחנן. טוב. מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. As a winner, honey. וואו! וואו, איזה ווינר אני! וואו! וואו, איזה ווינר אני! אני מת! אני מת! באמת שיש לי ווינריות בברידים, באמת! וואו! וואו! בוא נראה מה שמים לי הפעם. כל קבוצה יותר קשה מהשנייה, באמת. שמייכל הזה טוב. תתפלו, זה קבוצה טובה, אבל תתפלו. זלטן הזה בעייתי, קוטי... זה קבוצה טובה. איזה טעות. וואו! איזה גול, איזה גול מגעיל, אלוהים. למה? למה שלי לא נכנס אבל? למה שלי לא נכנס? זו בועט עם רוני פלשבט וזה נכנס. למה? ועוד אני עומד עליו עם סנדרו, אני עומד! וואי! יש! וואי! יש, יש, יש. לא, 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 למה אתה מתקש... יואו, למה, למה, למה כל הדברים שמוצאים אותי מריכוז? למה, למה? תראו את הדקה, יאללה, למה אתה מתקשר? וואי, אם אני מפסיד בגלל הדברים האלה, יאללה. יואו, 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 למה? תודה על הלאגים, בדיוק עכשיו, תודה רבה. תודה, סתכלו. תודה רבה על הלאגים. יש! יש, עם הלאגים, יש! יש, עם הלאגים, עם הלאגים. יש!
איזה לאגים של החיים, זה לא ממני אפילו. אני כמו מטורף. האמת, אני באמת מטורף. רונלדו! קריסטיאנו רונלדו! ניצחון גדול! ניצחון גדול! אין לי מושג איך ניצחתי את זה! בבקשה! ניצחון גדול! באמת ניצחון גדול! לא עכשיו, לא עכשיו. אימאלה! אימאלה לא. לא, לא, לא. לא, יש לו סוקרטיס. אני לא מאמין שיש לו סוקרטיס. יש לו את סוקרטיס. אני לא מאמין. יאללה, אמבפה, שים לי את זה, אמבפה. שים לי את זה. שים לי את זה, שים לי את זה עם הירוק. שים לי את זה. שים לי את זה עם הירוק! שים לי את זה! יש! אוף. לא, לא ככה. לא ככה, לא ככה. כבר עצרת את הכדור. כבר עצרת, למה ככה? למה ככה? למה? למה ככה? כבר עצרת את הכדור, למה? למה בול הרגל שלו שאין לי מה לעשות, שאני צריך להסתכל על הכדור מתגלגל, למה? איזה מעצבן. טוב, הגנה. תראו, זה סוקרטיס, זה סוקרטיס, זה סוקרטיס, זה למה אני שונא אותו, זה סוקרטיס, זה סוקרטיס, אני אומר לכם, זה למה, זה סוקרטיס, זה רק הוא עושה לי את הדברים האלה, רק הוא עושה לי את הגולים האלה, רק הוא, רק הוא. מה, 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 אלוהים, איזה מחירות! איזה מחירות, אלוהים, איזה מחור! איזה מחור, אלוהים! איזה מחור! איזה מחור! לא! לא, לא, לא! יש! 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 וואו.
צ'ה, נגמר. יואו, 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 יואו. יואו, זה לא אמיתי מה שהמשחק הזה עושה לי, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי מה שהמשחק הזה עושה לי לגוף, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. יואו, יואו, זה לא אמיתי מה שהמשחק הזה עושה לי לגוף, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי, באלוהים שזה לא אמיתי. יואו, בבקשה אלוהים, בבקשה! בבקשה אלוהים, בבקשה! נגמר, שופט! יואו, אני לא מאמין! אני לא מאמין! יואו! יואו, אני לא מאמין! אני לא מאמין שניצחתי את זה! אני לא מאמין שניצחתי את זה! יואו, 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 יואו! יואו, אני לא מאמין, אני לא מאמין שניצחתי את זה, אני לא מאמין. אני לא מאמין שניצחתי את זה. יואו! אומנם זה 27-3, אבל הדרך שעשיתי את זה, הדרך שעשיתי את זה. אני לא מאמין שהשוויתי לו, ועוד ניצחתי את זה. אף פעם אל תוותרו על משחק, אף פעם אל תוותרו, בחיים. לא משנה מה, אל תוותרו.